אני מת על ארסים, ארסים אנשים מוזרים, אין להם משפטים שלמים לארסים. ארס יכול להגיד לך כזה, חסון, אתה אומר לו מה? אומר לך, אללה קטה. אתה אומר לו מה ההמשך? אללה קטה. אבל איפה זה מוביל? לא. יכול לבוא לך ביד עם חתיכת עץ, להגיד לך, מה אתה נותן לי אם אני שובר את הקרש עם הראש? אתה אומר לו טרמפ לבית חולים? אללה קטה. ויש את המשפט שהם הכי אוהבים, הוא בא לך יום אחד עם תפילין על היד, דיסק צרוב על הראש. אומר לך, דע לך שגד איז דה די-ג'יי. אתה אומר לו, אז מי הסלקטור, משה רבנו? אללה קטה. ואני לא מבין למה יש להם אולטרה סגול מתחת לאוטו, מה זה נותן? הדבר היחידי שזה נותן זה אם הוא דורס חתול, זה כמו מכונת צילום. יוצא לו מהאגזוז תמונה של החתול דרוס. אם כבר דיברנו על חתולים, אחי בס הזה שאתה מת לישון ובארבע לפנות בוקר יש לך חתולה מחורמלת מתחת החלון. מכירים לזה שהיא עושה לך כל הלילה? מה? מה? אני גר בתיק והן צרודות ומשנות שרטון. מה? יום אחד ירדתי לה עם מגבת וקונדום, אמרת בואי אני אדפוק אותה. אמרה לי, זה 50 שקל. אמרתי לה, יקר. נלגדה. ושחתולים סחרים מיוחמים. מה הם עושים? אני אספר לך, חתולים סחרים שהם מיוחמים רק עושים רעש. הם עומדים אחד מול השני בפריז, פנים מול פנים מתחת החלון שלך, ואחד עושה לשני, בונה! ואז הוא עושה לו, וואו! עושה לו, בונה! עושה לו, וואו! עכשיו, לא רק שזה מעצבן, זה גם מפחיד, הכלב שלך בתוך הבית תופס לך את הרגל בבלבלות, הם הופכים לזאבים! ובתקווה, בתקווה הם מתחילים לעשות לך כל מיני מוואלים של זוהר כזה, בו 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 בו. אומר לו, לאה. אתה מוצא לך איזה חתול נרקומן מאיזה פח, מאו, מאמו, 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 מאו, מאו. יש לך מועדון מזרחי מתחת לחלון? ורק דבר אחד יותר גרוע מזה שיש לך מועדון מזרחי מתחת לחלון, שיש לך שכן ששומע כל היום טרנס רוסי בפול ווליום. כי טרנס רוסי זה חפירה, זה כל השיר אותו דבר, כזה אתם קולטים את כל, אתם רואים את כל הרוסים בטירוף. פתאום יש איזה עלייה בשיר, אתה שומע כזה ואחרי העלייה הוא יגיד משהו אחר, בטוח. אבל מי הרוסים שהכי מצחיק? פתאום נבהלתי, ראיתי איזה מישהו מכוער בהמון, אבל זה אני, אה? אבל מי הרוסים שהכי מצחיקים אותי? זה הרוסים המבוגרים שעובדים בקניון בניקיון. מכירים אותם? איזה ממורמרים כל יום הולכים עם העגלה בקניון, מקללים לעצמם כזה סטוטה דוטה. מי את הסטוטה דוטה? כל כך עצבניים, משחררים קיטור מהאוזניים. אתה בא סתם, שואל אותו שאלה קטנה, מוציא לך את כל העצבים. סליחה, איפה המעלית? אני לא. אני לא מודיעין! איפה המודיעין? אני לא. אבל אם בא לו מישהי במבטא רוסי, סליחה, דווי מעליתה. או, מעליתה, דווי סק המחיתה, לוקח אותה על הגב הבן זונה. עכשיו שמתי לב שכל הרוסים המבוגרים יש להם מילים שהם לא יודעים להגיד בעברית, מסבירים אותם בתנועה הזאת, זה על כל דבר. איזה אוטו זה? איך האוטו? בוא נעשה אוטו ככה! איך הבחורה? זאת היא בחורה ככה! איך היה במסיבה? היה פארטי. ולסיום, ולסיום, אני מבקש שתשלמו איתי. שימו לב. מה, מה, מה? לסיום, חיכו שצביקה פיק מפליץ. וואו, סוגר. תודה רבה לכם.